כן. בפרשת תזריע, פרק י"ג, בפסוק כ"ט. מה שלמדנו הוא שצרעת הבשר מופיע בהדרגה. זאת אומרת, יש דירוג של סוגי הצרעת לפי מצבו המוסרי של האדם. למדנו, כן, מי שנושא את הצרעת נקרא בתחילת ההופעה בשם אדם. אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בארת. זאת אומרת שאף על פי שאדם איננו פה בשיא מעלתו, כי הרי המעלה העליונה זה איש, בעל שכל. אדם זה מלשון דמיון, זה מדרגה פחות גבוהה. וזה מה שמאפשר את החטא. עם כל זה, האדם עדיין נקרא בשם אדם. אדם כי יהיה באור בשרו. לעומת זה, בצרת נושנת, זאת אומרת, צרת שחוזרת על עצמה, דהיינו בהידרדרות קבועה של האדם, אז כבר הכתוב משנה את הכינוי ואומר, נגע צרת כי תהיה באדם. זאת אומרת שהעיקר זה הנגע, האדם תפל לנגע שלו. הוא הופך להיות כאילו המגש, התשתית, שעל גביה מוצגת הצרעת, הצרעת עיקר. כלומר, אנחנו רואים פתאום שהאדם פחות חשוב לבריאות, אבל הבעיה המוסרית שהוא מייצג היא העיקר. אבל עדיין נקרא בשם אדם. נגע הצרעת כי תהיה באדם. בשלב השלישי והרביעי נאמר ובשר. כי יהיה באור בשרו, כי באורו נגע הצרעת. כלומר, האדם כבר חדל מלהיות אישיות, הוא הופך להיות אובייקט. להיות דבר. משהו, הוא כבר לא מישהו. כן? כלומר, ההידרדרות המוסרית הופכת את האדם לחפץ. ובשר כי יהיה באורו נגע צרעת. רק שעוד למדנו שיש הבחנה בין המקרה השלישי לרביעי, בשניהם כתוב ובשר כי יהיה באורו, אבל הבדל אחד לגבי הצבעים. למדנו שבה צבע הצבעים הראשונים, ששני המקרים הראשונים, זה הצבע הלבן. הלבן, עם כל זה שהוא צבע תמה, מורה על טהרה, על מידת החסד שנעשית עם האדם. לבן, מידת החסד. אבל, מה? הצבע הלבן, כן, מתי אדם תמה בתום הצרעת? כשיש לו צבע לבן באורו, נכון. נכון, אבל זה תומעה שבאה מטהרה. זאת אומרת, מההפרש שיש בין האדם בפועל לבין מה שמצפים ממנו. בסדר? אבל יש לפעמים, במקרה השלישי והרביעי, מופיעה אופציה חדשה. בהתחלה, במקרה השלישי, לבנה או לבנה אדמדמת. כלומר, האדום, מידת הדין, מידת הדין מתוחה על אותו אדם. יש או לבנה או לבנה אדמדמת. כאופציה שנייה. ובמקרה הרביעי, מה? אנחנו מדברים על סוגי צרעת בכלל, מתחילת השיעור. כן, במקרה הרביעי, אז האופציה מתהפכת, שזה לבנה אדמדמת או לבנה. כלומר, מידת הדין מתוחה יותר, צפויה יותר להיות מידת הדין על אותו אדם, לבנה אדמדמת יותר מאשר לבנה. ברור? זה הדירוג של ארבע הסוגים הראשונים של צרעת. כן. מתי זה בא כל שלב בדירוג? מתי זה הופיע? ככל שאדם מידרדר יותר. איך הכהן יכול לדעת? מי אמר שהוא צריך לדעת? יכול שהוא יתעניין. זאת אומרת, בא אליו בן אדם, אומר לו, מר כהן, יש לי פה איזה בעיה, אתה מוכן להסתכל רגע? מסתכל הכהן? מר ישראלי, הרבה זמן עוד נפגשנו. בוא תספר קצת מה קורה איתך בבית, איך דיברת עם השכנים וכו'. זאת אומרת, מתוך כך, מפתחת שיחה, ואז מתברר. מה הכהן יכול לדעת מה הדירוג שבו נמצא? כי זה או לבנה אדמדמת, לא, התורה מספרת, לא, לא, מה שמגיע לפני הכהן זה אחד מהם, או לבן או לבן אדמדם. אבל התורה מספרת לך מתי זה מופיע, לא הכהן.
הכהן לא אומר, תשמע, לפי מצפה המוסרי, כדאי שיהיה לך לבן אדם דם. זה בכלל לא עניינו של הכהן, זה הקדוש ברוך הוא מסדר את זה. זה ברור, אבל האדם בא בשביל הכהן של תיקון, נכון? האדם בא לכהן כדי האדם בא לכהן כדי לדעת אם הוא טמא או טהור. זה הנקודה. אבל הוא יקבל תיקון מהכהן. אז הוא בא לקבל תיקון מהכהן. אז איך הכהן ידע מה המצב שלו? ישאל אותו. נכון? זה מה שאמרתי. שהכהן אומר, אמר ישראלי, הרבה זמן לא נפגשנו, בוא תספר לי קצת מה קורה איתך. ואז מתברר מה מצבו המוסרי של אותו אדם. הכהן כזה יכול לדעת אם ישראל הוא נמצא. הכהן ישאל אותו איפה הוא נמצא, ואז הוא ידע באיזה שלב הוא נמצא. נכון? זה כלל גדול. אם אתה שואל אדם, אז אתה יודע מה הוא עונה. נכון? הוא עונה. אם הוא לא עונה, בעיה שלו. הקדוש ברוך הוא ממשיך לטפל בו בצרה. בסדר? פסע הנגע, לא פסע הנגע. אם כן, אלה הם ארבעה המקרים הראשונים של צרה שדיברנו עליהם. ויש לנו מקרה מיוחד שגם בו דנו בפעם שעברה, וזה היה בסיום השיעור, ואני הבנתי מכמה שאלות אחרי השיעור שזה לא הובן לחלוטין. אז בואו נסתכל על זה עוד פעם. זה המקרה של מי שהוא כולו לבן, נכון? אולי נסתכל לרגע אחד בפרק ג' בפסוק י"ב. כן, י"ג פסוק י"ב. סליחה שאני מטריח אתכם לחזור אחורה. מה נאמר? ואם פרוח תפרח הצרעת בעור וכיסתה הצרעת את כל עור הנגע מראשו ועד רגליו לכל מראה עיני הכהן וראה הכהן והנה כיסתה הצרעת את כל בשרו ותיהר את הנגע כולו הפך לבן טהור הוא. כן? הלכת תמורה, נכון? עכשיו אמרנו, צבע לבן מתאמה. אבל אם הלבן מכסה את כל גופו של הנגוע, הכהן אומר, טהור. רק רגע, לא. נסתכל פסוק י' ד' וביום הראות בו בשר חי, יטמא. ורק כהן את הבשר החי, ויטמאו. הבשר החי, טמא הוא, צרעת הוא. כלומר, דווקא הבשר חי הוא צרעת. או כי ישוב הבשר החי ונהפך ללבן אל הכהן וראו הכהן והנה נהפך הנגע ללבן ותהיה הכהן את הנגע, טהור. זה מעניין מאוד מה שקורה כאן, הפוך, עולם הפוך ראינו. הכיצד? זה דבר פשוט, אגב, יש גם בגמרא, יש שימוש בפסוק הזה. מה? מה לא הבנת מה שקראנו? איזה מילה לא הייתה ברורה? לא הספקת לעקוב. אז נלך לאט. בפסוק י"ב, ואם פרוח יפעל מכל, ביקשת שאני אעשה את זה לאט. לא ביקשתי לעשה את זה לאט, אני רוצה שתבהר לי מה... אני לא יכול לבהר אחרת מאשר במילים של התורה עצמה, שהן ממש מילים ברורות לחלוטין. אז אני מציע שנלמד, פסוק י"ב, ואם פרוח יפרח הצרעת בעור, הבנת את זה? כן. טוב. וכיסתה הצרעת את כל עור הנגע, מראשו ועד רגליו, לכל מראה עיני הכהן, הבנת את זה? וראה הכהן, והנה, חיסתה הצרעת את כל בשרו. את כאן הבנת? ותיהר את הנגע, כולו הפך לבן, טהור. הבנת את זה? תיהר את הנגע, כולו הפך לבן, טהור. זה מה שכתוב. כן, אבל מה אתה אומר? זה מה הוא? בואו נראה עוד פעם. כולו הפך לבן, הוא כל מה הצרעת? איך זה מסתדר? כולו הפך לבן. מה הצבע של הצרעת? אמרנו לבן או אדם דם? לבן, נכון? לבן. ואם האדם כולו לבן, אז הוא טהור, נכון? זה מה שכתוב. נכון. אז מה לא ברור עכשיו? עכשיו ברור. מה זה שונה ממה שקראנו לפני כן? לא, מה המשך עכשיו? זה בתתווה? ראה, י' ד' וביום הראות בו בשר חי, יטמא. זאת אומרת, אם פתאום, בתוך כל הבשר הלבן הזה, פתאום חוזר בשר חי במקום אחד. אז מה מתכוון שם בשר חי? זה בשר כאילו... רגיל. רגיל. חי, כמובן רגיל. לא לבן. לא, לא כולו לבן. כן? יטמא. וראה כהן את הבשר החי ותימו, הבשר החי תמה, הוא צרעת הוא. או, כי ישוב הבשר החי ונהפך עוד פעם ללבן. וראה לכהן, וראה הוא הכהן, והנה נהפך הנגע ללבן, ותיאר הכהן את הנגע, אתה רואה. זה החלק שלא ברור לי. עכשיו, מתי שהוא בא לכהן, אז הוא עוד פעם, פשוט היה שלב ביניים שחזר הבשר. נכון, נכון. אז הוא עוד פעם חוזר לכהן, הוא אומר, סוף סוף חזרת להיות כולך לבן, אתה רואה.
עכשיו אבל תמי. למה? הוא בשר החי ונהפך ללבן חזרה. נכון. ואז הוא מטהר את זה. נכון. מה בעיה? סליחה, מה לא ברור? אפשר לדעת? במקום שתדברו ביניכם שם. לא, הצהרה שתקפה את האדם הזה, זה שתקפה אותו בכל הגוף, אבל זה עדיין משהו, זה היה שהוא טהור? אם הוא מצורע בכל גופו, טהור. בסדר? זה מה שלא... מה זה מה שלא ברור? זה למה, היית בשיעור שעבר שדיברנו על זה או לא? אני ראיתי את זה ב... אני ראית את זה באינטרנט, אז מה כל כך לא ברור? אני דיבר, הסברתי את זה בשיעור שעבר, מדוע זה ככה, אבל קודם כל התמיהה היא ברורה, נכון? טוב, כי הרי בדרך כלל אומר הבשר הלבן, זה מה שמטמא את האדם, בשר חי טהור. וכאן אתה אומר, הפוך, כולו לבן טהור, היא דווקא יראה חל, טמא. כן, בבקשה. אנחנו אמרנו קודם שהצרת באה בגלל ההפרש של מה שמצפים מהאדם ומשהו באמת. נכון. שהוא היה כולו לבן ובעצם... אתה מנסה עכשיו לענות. אתה רוצה עכשיו לתת הסבר? אני חושב אם זה נכון. אתה מציע הסבר. כן. נכון, אני לא מעוניין לשמוע. למה? כי אני רוצה להסביר. כי פשוט אם אני אתן עכשיו לכל אחד לתת ההסבר שלו, לא נתקדם. בסדר. עכשיו, לפי עיקרון שמעתי ממך בשבת זכור. מה אתה עושה במקומי? עכשיו... רק שמעת הידע, בסדר. טוב, אז מה, אז קודם כל הקושי אני חושב שצריך להיות פה ברור, כן? כולו הפך לבן, טהור הוא, הקיצה. תשובה, מדוע הצרת תוקפת דווקא את האור של האדם? האור, זה הקשר בין הפנים לבין החוץ. לא דווקא כולם רואים, בגלל שלפעמים הצרת היא מתחת לבגדיו. אבל הצרת, האור בעצם, זה והיחס. בין הפנים לבין החוץ, הגבול בין הפנימי שלי לבין החוץ שלי, זה האור. ולכן גם לא בכדי הצהרת בעל קלקול בקשר החברתי של האדם, למשל לשון הרע. לשון הרע שאדם איננו יודע כיצד להתייחס לחברו, לכן הוא מצטרע. זה מובן. מה חוץ מלשון הרע? מה חוץ מלשון הרע? דיברנו על 11 דברים שבגללם יש צהרת. כן? כפי המובן במדרשים השונים. ודיברנו על זה בשיעור מקונים. היית בשיעור הקודם? מורגש. בסדר. באופן כללי, כי דיברנו על זה, אני מצטער בשביל מי שכבר שמע, וזה בשביל המשעמם, הצהרת בא כאשר אדם נפגש עם מציאות שאיננה מתאימה לו. למשל, כמו המקרה של עוזיהו מלך יהודה. נכון? אז זה גם פה, הוא נפגש עם מציאות שאיננה מתאימה לו, ולכן מצטרע. נכון? מציאות בלתי רצויה. לא, לא בלתי רצויה. זו מציאות שהיא גבוהה, אבל גבוהה בשבילו. היא לא טובה, לא. היא טובה למישהו אחר, נכון? הדוגמה, למשל, עוזיהו מלך יהודה. לא מכיר. אתה רוצה לדעת מה היה הסיפור של עוזיהו מלך יהודה? טוב. הסיפור של עוזיהו מלך יהודה, אגב, את התרגיל הזה עשיתי גם בשיעור הקודם. אבל אז זה לקח זמן עד שמישהו בכלל אמר שהוא לא יודע מה קרה לעוזיהו מלך יהודה. כן. אבל אני רואה שלמדת פה קצת שצריך להתייחס אל הלימוד ברצינות. כלומר, שכשלא יודעים מה שאומרים, אני לא יודע מה זה ושואלים מה זה. יפה, שר כוחך. יהי רצון שכולם ילמדו ממך. עוזיהו מלך יהודה היה מלך יהודה. בזמנו של עוזיהו היה כהן גדול ושמו עזריה. עכשיו, למרבה הפלא, בספר מלכים עוזיהו אומנם נקרא עוזיה, אבל בספר דברי הימים הוא נקרא בשם עזריה. יש לו אותו שם כמו הכהן הגדול שבזמנו. עזריה כהן הראש. וזה מה שנתן חשק, כנראה, לעוזיהו, כנראה עוד כמה שיקולים, לנסות להיות הוא כהן גדול. הוא לקח כתורת והקטיר לפני ולפנים, בתוך קודש הקודשים. הוא היה מלך, מלך מבית דוד, הוא לא היה כהן. זאת אומרת שהיה פה ניסיון של המלכות להשתלט על הכהונה. אמרו לו הכהנים, תשמע, זה לא שלך. הוא אמר, אני לא אכפת לי. נכנס, מקטיר, מצטרע. על המקום זרחה צרעת במצחו, ואז הוא ישב עד סוף ימיו מחוץ לירושלים בבית החופשית, ויותם בנו שופט את הארץ. בסדר? זאת אומרת, להקטיר כתורת לפני ולפנים זה גדול, אבל אם אתה כהן, אתה מלך, לא מתאים לך. צרעת. בסדר? זה דוגמה. אז אם כן, האור, כפי
זה, אם כן, זה אחד מהמקרים שאדם מצטרע. יש עוד כמה מקרים, כידוע. מה? אבל הוא עשה את זה מתוך בחירה, אבל אם מישהו נפגש עם מציאות גבוהה בעל כוחו. יכול להיות שזה גם כשאדם נפגש עם מציאות גבוהה בעל כוחו, יכול להיות שגם אז יצטרע, נכון? ויש זאת מציאות. זה כמו שאדם, נגיד, מכניס את היד לאש בכוונה, נשרף. ואם מכניס את היד לאש שלו בכוונה, גם נשרף. נכון? זאת אומרת, כי האש זה מציאות. אתה לא יכול להגיד, זה כאילו. אז גם קדושה זה מציאות. טוב. מה? עוד 111? לא, אני לא אמנה עוד 111, כי אין לי כעת זמן. גם זה לא הנושא בדיוק שלנו. אבל אני רוצה פה להסביר את מה העניין של האור. האור הוא החוץ. עכשיו, האדם איננו עשוי רק מחוץ, הוא עשוי גם מפנים. עכשיו, כל מי שלמד את כתבי הרב קוק יודע, באיגרת תקנה, שיש באדם מישראל שני מישורים שונים של קדושה. הסגולה והבחירה. הסגולה, המישור הפנימי, הוא קדוש תמיד. נכון? כן או לא? כן. מצד סגולתו. הסגולה מצד סגולתה היא סגולית. בסדר? זאת אומרת, האדם בפנימיותו, יש לו קדושת הסגולה. הוא קדוש. אבל... סליחה, אני רוצה להגיד את זה פעם. אדם הוא קדוש למרות שהוא עושה מעשים שהם רחוקים מזה. בוודאי. אדם הוא קדוש בעצמו. יודעים מה שאתה כמו אדם שמתנהג כמו קוף. הוא הפך להיות קוף? הוא אדם, נשאר אדם, נכון? מצד סגולת האדם שבו. ואפילו יותר מזה, אם תהיה תאונת דרכים חס וחלילה, ויהיו שם שני פצועים, הוא והקוף. והקוף דווקא קוף צדיק שהציל יהודים בשואה. והצטרכו לדעת, יש מכונת החייאה רק לאחד, או לאדם או לקוף, יחיו את האדם ולא את הקוף. למרות שהקוף צדיק ואותו אדם רשע. בגלל שהאדם הזה הוא אדם. בסדר? מה? אם הירוקים לא יתערבו. נכון. מה? עכשיו, מה? קדושה היא דבר רוחני, ואדם יכול... רגע, שקדושה זה... זה דבר רוחני. כן, נו. אז מה אם זה דבר רוחני? זה דבר שאדם יכול לאבד אותו. בגלל שזה רוחני אפשר לאבד? למה? למה בגלל שזה רוחני אפשר לאבד? אולי לא בגלל שזה רוחני, אבל מי אמר שקדושה זה דבר שאפשר לאבד? אתה אומר שקדושה זה דבר שאפשר לאבד, וזאת מניין לך. זה אין לזה שום מקור. הלאה. איך מתקשר מאמר חז"ל הרואה צרעת בחלום, שזה סימן למלכות, עם ההסבר של הרב לגבי הצרעת על אי התאמה בין הפנים לחוץ? זה בדיוק אותו הדבר. מה? סימן למה? מלכות. מה זאת אומרת? זה סימן שהוא יהיה מלך, או שיהיה לגדולה כבר, כן? האדם הרואה צרעת בחלום, סימן למלכות. נכון. זה בגלל שמתי יש צרעת? כשאדם מגיע למדרגה, נוגע במדרגה שאיננה שייכת לו. אז בינתיים היא לא שייכת לו. אז לפי מצבו העכשווי, הוא מצורע. סימן שהוא עתיד להגיע לאותה מעלה. בסדר? עכשיו אני שוב חוזר. מה? אז הוא יהיה מצורע? לא. אז זה סימן למלכות, זה בחלום, הוא מצורע בחלום. אבל אם הוא הגיע בחלום, זה לא אוטומטי שאתה פוגש איזשהו ציון בועל. זה תלוי לפי מצב העולם גם. טוב, בואו נתקדם קצת. אם כן, הקדושה היא קדושה סגולית, עצמותית, איננה ניתנת להפרה, כמו כל דבר שבטבע. כי הוא אמר ויהי, הוא ציווה ויעמוד. בסדר? יש קדושה עצמית. סגולית. בנוסף לכך, יש סוג שני של קדושה, וזה קדושת המעשים. קוראים לזה בחירה. ואז, הדבר הזה, אפשר לקנות אותו, אפשר לאבד אותו. אם אדם עוסק בתורה ובמצוות ומעשים טובים, אז הוא מאמץ את אותה קדושה נוספת, הקדושה הבחירית. אם הוא לא מתנהג כראוי, הוא מאבד את הקדושה הבחירית. בסדר? הקדושה הסגולית תמיד נשארת. עד כאן זה ברור. כן או לא? מה לא? מה לא ברור? יש באדם שני סוגי קדושה. קדושה סגולית, קדושה בחירית. קדושה סגולית איננה משתנה לעולם, קדושה בחירית משתנה. מה ההבדל בין הרגל במעשה של האדם?
מה ההבדל ביניהם? זה הבדל אטומי. הקדושה הסגולית איננה דורשת ממני כל מאמץ. עצם העובדה שנולדתי יהודי. מה ההשפעה שלה? מה ההשפעה של הקדושה הסגולית? היא נסתרת. זאת אומרת, אינה מתגלה, כך אומר הרב קוק, יש ברית קרותה שאין הקדושה הסגולית מתגלה בזמן הזה, אלא באותה המידה שהקדושה הבכירית מסייעת בידה. בסדר? כך שאם אני מתנהג כראוי, הבנתי את המשפט. ברית קרותה היא שאין הקדושה הסגולית מתגלה בזמן הזה. דרך הקדושה הפנימית שלנו, כן. כן, אינה מתגלה, אלא באותה המידה שהבחירה מסייעתה. זה נכון, אבל זה יכול לא מחויב. מסיבה מאוד פשוטה, כי גם אם אדם אין לו קדושה סגולית, הבחירה זה בעצם מה שרואים בחוץ. לא הבנתי. הבחירה... האם יכולה להיות קדושה בכירית בלי סגולה? כן, למשל גוי. גוי שירצה לקיים מצוות שהוא לא מחויב בהן. אז יש לו קדושה בכירית. זה נקרא שאינו מצווה ועושה. אבל קדושה סגולית אין לו. כן. נו, אז מה הבעיה? לא, כי ברית קרותה, זה חייב להיות אחד אחרי השני. לא, זה שני מישורים שונים. יש אדם, יש באדם קדושה סגולית, ויש באדם קדושה בכירית. בסדר? עד כאן זה ברור. עכשיו, במידה והאדם משתמש בבחירה שלו לטובה, הוא זוכה לשני דברים. א', הקדושה הבכירית של המעשים שלי. בנוסף לכך, הקדושה הסגולית, שעד עכשיו הייתה גנוזה, גם היא מתגלה. יוצא שהאדם זוכה בשתי קדושות. אם האדם חס וחלילה רשע, אז א', אין לו בחירה, אין לו קדושה בכירית. נוסף על כך, גם הקדושה הסגולית שלו, אף על פי שקיימת, אינה מתגלה. מה ההשפעות של הקדושה? מה זה קדושה? מה זה קדושה? מה ההשפעה שלה על חיי האדם? מה זה קדושה? מה ההשפעה שלה על חיי האדם? עד כאן שאלותיך. תשובה. קדושה זאת נוכחות אלוהית. עד כאן יש לגבי השאלה הראשונה. תשובה. מה ההשפעה? שזה הולך ומשנה אותי. זאת אומרת, זה, בקדושה אני במצב שבו אני יכול לעמוד פנים אל פנים מול הבורא. יתברך. עכשיו, מכיוון שיש בנו קדושה סגולית, הקדושה הסגולית הזאת הולכת ופועלת בסתר. לא בגלוי, אבל בסתר היא פועלת. והיא זו שדוחפת את העולם לתיקונו. בסדר? כלומר, עצם זה שיש קדושה סגולית בתוך האומה, זה גורם בבוא הזמן גם שעם ישראל נגאל. הרי עם ישראל נגאל גם בלי זכויות, נכון? הוא מביא גואל לבנה ביניהם למען שמו, באהבה, בלי קשר למעשים. נכון? זאת אומרת שהקדושה הסגולית היא סיבת הגאולה. עד כאן ברור? כן? מה המשמעות של שתי קדושות שפועלות יחד? זה תוספת כמותית, תוספת של סוג אחר? מה זה שתי קדושות שפועלות יחד? אני לא יודע, אני חושב דברים פשוטים. זה שתי קדושות שפועלות יחד. מה כל כך? זה שתי קדושות. זה שתי קדושות, יפה. זה סגולית. יש סגולית, יש בכירית, והן פועלות יחד. מה לא מובן? אתה מביט עליי בתמיהה רבתי. מה זה קדושה? אבל לא חילקת בתוך ההסבר. מה זה סגולית ומה זה בכירית? איך זה מתבטא? זה... אני אמרתי מה ההבדל. אני אמרתי את ההבדל. אז בכלל אותו דבר. אז בכלל אותו דבר. הסגולה, הקדושה הסגולית היא בלתי משתנה, היא קבועה, ולכן יש לה עוצמה אדירה. היא דוחפת את המציאות. היא אגב היותר גדולה. והקדושה הבכירית היא היותר מורגשת. אבל יש לה חיסרון. שאפשר שהיא תהיה ואפשר שהיא לא תהיה. עד כאן זה ברור? בסדר. עכשיו, בואו נמשיך קצת. בתוך הפנים של האדם, אני חוזר לנושא הצרה. הפנים של האדם קדוש. אכפת לנו? תשובה, לא, לא אכפת לנו. למה? בגלל שבעולם הזה שופטים אותך על פי החיצוניות שלך, על פי המעשים. האם אתה בפועל קנית קדושה בכירית או לא קנית? אז זה מה שעומד לדיון כשאתה מגיע לכהן. כשאתה מגיע לכהן, אומר הכהן, תשמע, יש לך פה קטם לבן. הקטם הלבן הזה מראה על קלקול במעשים אצלך. קלקול במעשים? זה עושה את כל האדם לטמא. עד רבה, יגיד האדם, תשמע, אבל חוץ מהקטם הלבן, יש לי עוד חלקים רבים בגוף, לא לבנים. זה בסדר? אומר לו הכהן, זה רק מחמיר את מצבך. כלומר, שאר הגוף שלך
מוכיח שאתה מסוגל להיות בסדר. אז דווקא הלבן הזה מקטרג עליך. עד כאן מובן? אבל מה קורה? אגב, אפשר לומר שאפילו הבשר החי שבאדם, הבשר הלא לבן, הבשר החיובי, הוא עדות, הוא ביטוי במציאות לפנימיות האדם. נכון, הפנימיות לא יכלה לבוא לידי ביטוי במקום הנגוע, אבל היא באה לידי ביטוי במקום הלא נגוע. עד כאן ברור? אתה כל הזמן חולם, אני מדבר לאט, ותדע לך שאני רואה, ברגע שבן אדם ככה מנותק, אני שם לב. לא חולם, הקשבתי טוב. מה? כן, אז אני חולם, בסדר, בסדר. אז אני עוד פעם חוזר. יש לאדם, בתוך החיצוניות שלו, דיינו, בעורו, מקום ביטוי לחטאיו, נכון? יש גם מקום ביטוי לטהרתו. איפה בא הביטוי לחטאיו? בנגע. אתם לא? איפה בא הביטוי לפנימיותו החיובי? בחלק הלא נגוע. עד כאן ברור. זאת אומרת, פה ניתן מקום גם לטובו וגם לרעו. עד כאן ברור? זה באדם הנגוע הרגיל. עכשיו, מה קורה כאשר הנגע מתפשט על כל הגוף? אז אין שום ביטוי לפנימיותו? לא, אני שמעתי קודם שכבר, שמעתי קודם שהשאר הארוך מקטרג עליך, ודאי, זה ודאי שזה מקטרג, כי הרי אם אומרים לאדם, תשמע, אם אדם אומר, תשמע, אני כל כולי דפוק, אל תבוא אליי בציפיות, זה קצת מגן עליו. אבל אדם, שאנחנו יודעים שהוא מסוגל לטוב ונפל לרע, זה בעצמו מקטרג עליו, הטוב מקטרג על הרע שלו. בסדר? עד כאן זה ברור. כן, כן, נו, בסדר. הוא בכל זאת דפוק, כלומר, הוא יכול לעבור במגע עם קודש. מי? זה שכולו בצורה. אני עוד לא הסברתי מה זה כולו בצורה. בסדר? עד כאן אני מסביר, לאט לאט, כי אני רואה שזה דברים קשים לתפוס, את הנושא של קדושה, סגולית ובחירית, וזה שבאור יש ביטוי בתוך הבחירה של האדם, גם לצדדיו החיוביים, בבשר החי, גם לצדדיו השליליים, בבשר הנגוע. אתם ברור? אפשר להמשיך? עכשיו, כאשר האדם כולו לבן, יש פה בעיה, יש איזה מתח שערורייתי, בין מה שאנחנו יודעים שיש בתוך האדם, שזה קדושה, לבין החוץ, לבין הצד החיצוני, שלא נותן שום ביטוי לפנימיותו. כי כולו לבן. בדרך כלל, מה נותן ביטוי לפנימיות? הבשר, החי. אבל כאן הוא כולו לבן. אז אין שום חלק בגופו, באורו, שנותן ביטוי למה שהוא באמת מבפנים. דיינו קדוש. נכון? רגע, הבנת מה שאני אומר? כמעט בלתי אפשרי. זה מצב בלתי אפשרי. איך יכול להיות שאדם, שאנחנו יודעים שבסגולתו כל כולו טהור, מבחוץ כל כולו טמא? יש פה הפרש בלתי נסבל. סימן שבמצב הזה צריך לשפוט אותו לא על פי חיצוניותו, אלא על פי פנימיותו. ולכן, כולו הפך לבן, טהור. עד מתי? עד שיראה בו בשר חי. ברגע שיראה בשר חי, יתברר ששוב הוא חזר להיות נידון על פי החיצוניות. כי יש מקום חי אחד, שבו יש מקום, יש ביטוי לפנימיותו. נכון, זה שיש קצת שיפור הוא תמה. זה כמו דעה שאדם שנמצא בשיתוק. אז הוא לא מרגיש כלום. מתחיל להברי, אז כואב לו. נכון? כן, מה קשה? בקודר יש פסקה שמדבר על זה שהתורה לא תסתור מופת שכלי. אבל פה יש לי בעיה עם זה, כי אנחנו רואים לא כל בן אדם שהוא מדבר לשון הרע מקבל צרעת, לא כל בן אדם ש... זאת אומרת, לא רואים שהביטוי באמת, הביטוי של המעשים החיצוניים של האדם מתבטאים במשהו פיזי אצלו, מחלה פיזית לא. אז אני שואל איך אני מיישב את זה? אתה מערב בין שני עניינים. אתה אומר שהכוזרי אומר שאנחנו, שהתורה לא סותרת דבר שנוגל את השכל או מופת שכלי, נכון? כן. זה נכון של עצמו. עכשיו אתה שואל שאלה אחרת, לכאורה, שאני לא ראיתי כל קשר. כן, אתה שואל שאלה שנייה, והיא,
אתה אומר שמי שמדבר לשון הרע מקבל צרעת. במציאות אנחנו רואים שלא. זאת השאלה השנייה. בסדר? מה זה קשור לדברי כוזרי? זה עיקרון שאנחנו מסכים אותו משם. אבל זה לא סותר את השכל. אתה אומר שזה סותר את המציאות, לא את השכל. הכוזרים מדבר שלא ייתכן שהתורה... מופת, מה זה מופת? הוכחה. המילה מופת בכוזרים משמעותה הוכחה. שכלית. בסדר? אז זה שהצרעת לא חלה תמיד באדם שדבר לשון הרע, אתה אומר, זאת סתירה למציאות. זה לא סתירה לשכל. מה? אני אסביר לך שיש שני סוגי סתירות. יש סתירות לשכל, יש סתירות למציאות. בסדר? אז מה שהרבי יהודה מדבר עליו הכוזרי זה סתירות לשכל. שאין התורה סותרת את השכל. אתה עכשיו שואל שאלה חדשה. איך התורה אומרת דבר שסותר את המציאות? עד כאן ברור? שכל ומציאות זה לא בדיוק אותו דבר. אלא אם כן אתה חושב כמו הפילוסוף הגרמני הגל, שאמר שהשכל זה המציאות. לא, אני שאלה. אני לא מבין מה... אם אני בשכלי משיג את זה ש... אם אני בשכלי משיג דבר הגיוני שבמציאות... לא, אתה אומר שכלי הגיוני שבמציאות. זה שני דברים שונים. הוכחה של נוסחה מתמטית זה שכלי. השאלה, האם קר היום או חם היום, זאת שאלה מציאותית. לא קשור לספר. האם ברור לך שיש הבדל בין השכל לבין המציאות? ברור. כן, זהו, יפה. אז רבי יהודה הלוי אומר שלא ייתכן שהתורה תסתור את השכל. אמת? עכשיו, אתה אומר עוד עיקרון, שגם הוא נכון, שהתורה לא סותרת את המציאות, אבל זה לא מה שרבי יהודה הלוי אמר. אוקיי. בסדר? אז לכן, אל תקשה מהפסקה ההיא את הקושיה שלך. יש פה שתי קושיות. יש הקושיה של רבי... יש דברי רבי יהודה הלוי, שהם אמת מצד עצמם, יש לך עוד קושיה שגם היא טובה. לא, אבל קודם כל רציתי שיהיה בך ברור שהשרבוב של דברי רבי יהודה הלוי פה הוא לא לגיטימי. זה לא שם לי עד הסוף, כי אני לא מצליח... אם אני אגיד לך למשל, שלפי התורה המפה הזאת היא אדומה, יש לך קושיה מהמציאות, הרי אנחנו רואים שהיא כחולה. בסדר? זה קושיה אחת. עכשיו, אם אני אגיד לך שלפי התורה הפתרון של משוואה ריבועית הוא ש-x שווה מינוס 4, תגיד, זה לא נכון, אנחנו יודעים לפתור משוואה ריבועית, ואנחנו רואים שהפתרון הוא מינוס b פלוס מינוס שורש של b בריבוע מינוס 14 חלקי 2, נכון? בסדר. הקושיה הראשונה היא מהמציאות, הקושיה השנייה מהשכל. כן, אבל לקושיה של השכל, זאת אומרת, יש לזה השלכה ישירה למציאות. אם יש לך משהו שמופת שכלי, אז יש לו השלכה ישירה למציאות. למופת שכלי יש גם השלכה במציאות. אבל מה שאתה שאלת זה משהו אחר. אתה לא שאלת מהשכל. סליחה, אתה לא שאלת מהשכל עכשיו. אתה שאלת מהמציאות. התורה אומרת שמי שמדבר לשון הרע מצטרע, והמציאות היא שלו. זאת השאלה שלך. זאת שאלה מהמציאות. כן או לא? בסדר. זאת לא קושיה מהשכל. יפה. מה שאין כן רבי יהודה הלוי בפסקה שהבאת, מדבר על קושיות מהשכל. אז נדבר על נושא אחר. יפה. ברור. עכשיו בוא נתייחס לשאלה שלך. אתה אומר, איך יכול להיות שמצד אחד חכמי ישראל אמרו לנו שעל לשון הרע אדם מקבל צרעת? ואנחנו רואים במו עינינו אנשים שמדברים לשון הרע והם לא מצורעים. תשובה, הם לא מדברים לשון הרע. ואני אסביר לי מה הכוונה. לשון הרע צריך להיות לשון הרע על באמת. מתי לשון הרע הוא על באמת? בזמן ששכינה שורה. כשהשכינה שורה באומה, אז יש גם ביטוי מעשי לשכינה הזאת. והיא שאדם איננו יכול להיות לא מוסרי ולהישאר כמות שהוא. יש התאמה בין הגוף לבין הרוח. וכיוון שאין השכינה שורה, לשון הרע שמדובר במצב של עולם ממלא ירוד, זה לא לשון הרע המקורי. בסדר? מאותה סיבה לא סוקלים מחלל שבת, כי חילול שבת שלנו זה לא חילול שבת. ואמרתי שזה לא עבירה, אבל זה לא החילול שבת שהתורה אמרה עליו מחללי עמות יומן. בסדר? והראיה שאין לנו היום בית דין שיכול לדון את זה. כי המציאות רדודה. זאת אומרת, זה לא במקרה שאין לנו היום סנהדרין שיכולה לדון דיני נפשות. זה מורה משהו על מצב העולם בכלל שירד, ממדרגתו. מורה על הקדושה של העולם? על זה שהעולם פחות קדוש. אבל
ודאי. במצב עליון, פסקה זו המתם של ישראל בכלל, התורה היא במדרגה אחרת לגמרי. במציאות שלנו היום, אתה לא יכול לסכום לחלל שבת. אז נכון, יש לך עיכוב טכני, אין לך סנהדרין שיושבת בלשכת הגזית, אבל זה לא במקרה שאין לך סנהדרין שיושבת בלשכת הגזית. מובן? לכן, אין פה סתירה מן המציאות למה שהתורה אומרת, כי התורה מדברת על מציאות אחרת. עד כאן תשובה לשאלתך? כן או לא? יפה. עכשיו, אני עוד לא גמרתי עם הסיפור הזה של כולו הפך לבן, תאורו, אבל בסדר, מה אתה רוצה? נדמה שכבר לפני שיעור אחד דיברנו על הדבר הזה. אגב, סליחה, יש פסקה אחרת בכוזרי, שבה הוא אומר שהתורה לא תסתור את המציאות. כן, אבל לא אותה הבאת. בסדר, בבקשה. נדמה שדברנו על זה כבר בשיעור הקודם, אבל אני מבקש פשוט לחזור ולחדד את זה עוד פעם אחת. הרב מעל איזשהו הסבר שלפיו הצרת היא בעצם איזשהו קונפליקט בין מפנים לחוץ, שבסופו של דבר מתבטא על האור. אבל זה יכול להיות טוב כשאנחנו מדברים על אנשים מבוגרים, על אנשים בעלי דעת. אבל תינוק שנולד עם צרת, אין לו קונפליקט בין בפנים ובחוץ. הכהן גם אם הוא רוצה לראיין אותו, על גיל שנתיים אין לו מה לראיין אותו. אם התינוק נולד עם צרת, סימן שיש קלקול בעולם. בין הפנים לבין החוץ בעולם. ואז זה בא לידי ביטוי באותו תינוק. וכל התקנופה... זה כמו שלמשל, כן. כמו שלמשל, אם הורים שיקורים, אז הם מולידים ילדים דבילים, נכון? זאת אומרת, הדביליות של הילד היא תוצר של התנהגות ההוריו. האבות אכלו בוסר, ושני בנים תקהנה. אז זה לא אשמה, זאת מציאות פשוט. כמו שלמשל, אם אדם נוגע באש בכוונה, יש לו עונש, הוא נשרף. ואם הוא נוגע באש שלא בכוונה, גם אז הוא נשרף, אבל זה לא עונש, זה המציאות. והתורה לא תסתור את המציאות. מה שהרב רוצה לומר בעצם, שכשההורים באים עם התינוק לכהן, אז הוא שואל את ההורים למה כך הוא... או הוא שואל את עצמו על מצב החברה בכלל, לאו דווקא על מצב ההורים, שזה גם יכול להיות שאלה. כן? יש אפילו בתיקוני זוהר איזה משהו מדהים. כתוב הרי ותרת בת פרעו לרחוץ על היאור, נכון? כתוב, ותרת בת פרעו לרחוץ על היאור. מה אמרה הגמרא? ממה הלכה להתרחץ? מה היה הלכלוך שלה? הייתה, הלכה להתרחץ מגידולי בית אביה. כלומר, היא הלכה לקבל על עצמה מצוות בני נוח, לא לעבוד עבודה זרה. עד עכשיו היא עבדה עבודה זרה, ועכשיו היא הלכה ליאור כדי לטבול, כי היא קיבלה על עצמה לא לעבוד עבודה זרה. בסדר? ככה כתוב ב... ואז היא פגשה את משה והביאה אותו הביתה. לפי הזוהר, היא הלכה להתרחץ מן הצרעת. אגב, למה יש למה בצרעת? אחד מאחד עשר הסיבות לצרעת, לפי המדרשים, זה עבודה זרה. זאת אומרת, רואים שמה שהגמרא מכנה בשם עבודה זרה, הזוהר מכנה בשם צרעת. בסדר? עכשיו, הזוהר אומר שכאשר היא נגעה בעריסה של משה שהייתה על היאור, הסתלקה ממנה הצרעת, ודבקה במשה. ושאותה צרה דבקה במשה עד מעמד הסנה. כלומר, 80 שנה משה היה מצורע. לפי המדרש הזה. לפי הזוהר. מה זאת אומרת שמשה היה מצורע 80 שנה? עד שקיבל על עצמו להוציא את בני ישראל ממצרים. עד אז הוא כמו עובד עבודה זרה. כי הוא לא מלא את הפונקציה שלו. אבל הוא הוציא את עמוד לפני הסנה. הסנה, אמרתי. עד הסנה. כן, זאת אומרת שיש אולי כאן איזה רמז להליכותיו הדתיות של משה לפני שהוא פגש את דבר השם. כן, יש על זה פעם, כתבתי על זה מאמר, נקרא וישלח מלאך, כן, בחוברת גל ישראל, על אופיו של הגואל הראשון, לעומת הגואל האחרון, הרצל וכו', כן, דיברנו. כן, יש פה שאלה. האם כולו הפך לבן? אז זה מעניין שהזוהר אומר את זה. איך הזוהר לא מפחד לדבר? טוב, האם כולו הפך לבן זה כמו שבמשפט שכל השופטים שפטו אותו למיטה, ואז משאירים אותו חי ולא הורגים אותו, וזה חמור ממיטת בית דין. כן, זה בלי, זה אותו עיקרון. יש לנו עיקרון, כולו הפך לבן תאורו, גם בית משפט שדן כולו לחיוב, לא הורגים את הנידון. כן? לא הייתי אומר שזה יותר חמור, אבל לא הורגים אותו. כמו כן גם, הגמרא במסכת סנהדרין אומרת, אין בן דוד בא,
עד, אלא בדור שכולו חייב, או בדור שכולו זכאי. בדור שכולו זכאי, שדמר, ועמך כולם צדיקים, לעולם ישו ארץ. ואילו בדור שכולו חייב, אומרת הגמרא, פשוט, כולו הפך לבן, טהור הוא. ברור? מה זה דור שכולו חייב? איך יכול להיות שעם ישראל הביא דור שכולו חייב? אם הוא כולו חייב, סימן ששופטים על פי הפנימיות, לא לפי החיצוניות. ואז זה בדיוק מה שקורה. אותו בצורה, אם הוא כל כולו לבן, זה סימן שאתה חייב לדון אותו לפי פנימיותו. כולו הפך לבן, אם כן, תדון אותו לפי פנימיותו. טהור הוא. עד כאן מובן. ולכן, אומר הרב קוק, שבזמן הגאולה, הנפשות נשפטות לא לפי הקדושה הבכירית, כי לפעמים היא ירודה מאוד, אלא לפי הקדושה הסגולית. וזה מה שנאמר, הוא מביא גואל לבני בניהם למען שמו, בשביל הקדושה הסגולית. בסדר? והשורש של ההבנה הזאת, זה באותו דין מיוחד של התורה, שכולו הפך לבן, טהור הוא. רק רגע, יש פה שאלה. מותר עם ככה, אני מקווה לעין ככה באלף, לדבר לשון הרע של ימינו עד שתבוא השכינה? נו, באמת. בבקשה, מה השאלה? מה קרה? לא, איבדתי את ה... איבדת את החוט, אני מצטער, זה אשמתי. טוב, בבקשה, דבר. אדם סבור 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 שאדם שכולו הפך לבן, אז הפנימיות פורצת החוצה. כן. אז זה לא... זה בדיוק זה, אנחנו דנים אותו לפי פנימיותו, זאת אומרת... זה לא שדנים אותו, כן. זה אותו דבר. שאמרתי לפחות סבור סבור ש... שהפנימיות פורצת החוצה, ואז דנים אותו עכשיו מפי המצאת החיצונית. זה אותו הדבר. מה זה היא פורצת החוצה? זאת אומרת שזה יתבטא במעשים, לא מצאת. לא, לא שזה יתבטא במעשים. זהו, פה הייתה טעות. היא פורצת החוצה באופן אחר, באופן של הקרנה, באופן של סגולה. זה כמו שלמשל, הדור שבנה את מדינת ישראל. הרב קוק אומר במאמר הדור, זה דור שכולו חייב וכולו זכאי. הוא כולו חייב על פי השולחן ערוך, הם עוברים עבירות. כולו זכאי מצד פנימיותו, טהרת ליבו, החיפוש הפנימי הרוחני שלו. סליחה. כן? אגב, ספר הזוהר אומר שהדור של הגאולה הוא ביש מלגב ותו מ... לא, סליחה, ביש מלר... מלבר, תו מל... אוף, ביש מלבר ותו מלגו. בסדר. כלומר, הוא רע מבחוץ וטוב מבפנים. כלומר, אפשר לתאר לעצמנו, זה כמו פרי שהוא מתוק מבפנים וקוצני מבחוץ. אה, יש? טוב, אתה מכיר את המציאות. אני מכיר מה שכתוב בתורה. כן, אז יש דבר. כן, בבקשה. לגבי הקדושה הסגולית שעליה אנחנו מדברים, היא אצל כל אדם באותה מידה? האם הקדושה הסגולית נמצאת אצל כל אדם באותה מידה? כי קדושה בחירית לכאורה, האדם קובע מה הוא יעשה איתה. אדם, עם הבחירה שלו, אדם קובע מה לעשות, אבל הסגולי, מה שיש לי, יש לך, יש לו? לא, לא דווקא, יש שורשי נשמות שונים. יש אנשים שאצלם יש שורש נשמה גבוה מאוד. יש אדם ששורש הנשמה שלו נמוך מאוד. בכל מקרה, יש סגוליות. סגוליות במדרגות שונות. והציפייה מכל אחד משורש נשמתו היא אחרת לגבי העשייה שלו בקדושה הבחירי. ייתכן שגם. כן, בבקשה, דבר נא. כן, אתה. הפסוק, בפסוק של דבר... כתוב שהבשר החי הוא התמס, זאת אומרת, הוא מוגדר כהצהרה עכשיו. נכון. אז אתם מצפים שהנה חזר, שפעם סימן של, של בריאות. מה שאתה... כל מה הלבן הוא המוגדר כהצהרה. נכון, אבל אתה פה רומז פה לדבר קשה מאוד, שלא רציתי לומר אותו, אבל אתה אמרת, שבדור הגאולה, דווקא החלק החי יכול להיות שהוא התמס. לא, כלומר, החלק החי שבאומה, שלכאורה אתה רואה אצלו שזה בסדר, מקיים מצוות, לומד תורה וכו', אבל יכול להיות שהוא המעכב את הגאולה לפעמים. כן, אבל אתה, אני לא רציתי לומר, אתה אמר. כן, בבקשה. דור של המדבר? לא, לא, לא כולו חייב כולו זה. כן. יש משהו בדור המדבר, אבל זה משהו אחר. יש או כולו חייב או כולו זכאי, איך יכול להיות שמישהו, אפילו אדם פרטי, הוא לא יכול להיות כולו חייב או כולו זכאי.
אלא הכוונה שיש קריטריון שעל פיו אתה קובע אם הוא חייב או זכאי. והקריטריון הוא ברור. ואז בזמן הגאולה זה ארץ ישראל. לכן דור המדבר לא רצו את ארץ ישראל. מבחינה זאת היו זכאים, היו חייבים. בסדר? בבקשה. הרב דיבר קודם על מדרגות של נשמות שמגבוה משורש עליון או שורש נמוך יותר, אבל זה קשה שאמר רב סגוליות זה משהו שהוא גם במדרגות. גם בסגוליות יש מדרגות, נכון. סגוליות קבועה, כנסת ישראל אחת שמתפרדת דרך העם. נכון. אז מה, אבל אז איך זה בא מדרגות שונות? יש מדרגות שונות. לפי הנשמה? כמו שלמשל, יש בכל אדם כוח חיים. הכוח החיים שמתגלה במוח הוא קצת יותר גבוה מאשר כוח החיים שמתגלה בציפורן. ככה נראה לי. זה על פי שורש הנשמה, לא? זה על פי שורש הנשמה. והסגוליות גם... יש גם נשמות, הרי גם אדם הראשון הוא קומה שלמה. יש נשמות שהן השתלשלות של השערות של אדם הראשון. יש נשמות שהן השתלשלות של העיניים של אדם הראשון וכו'. זה כתוב במדרש, כן? הראה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון את כל הדורות עד העקב. זאת אומרת שיש דורות שהן העקב, זה הדור האחרון. והדורות הראשונים היו שערות וזה, והלך וירד. כן. השאלה זה, אם הסגוליות בפני עצמה, אצל כל אדם עם מדרגות שונות, בגלל הנשמה או מצד עצמה? אני לא הבנתי את השאלה בכלל. לא הצלחתי להבין. אני הבנתי שהשורשי נשמות הם מרמות שונות. כן. אבל הסגוליות... ממילא גם הסגוליות שונה. בגלל הנשמה, לא בגלל הסגוליות. כן, נכון. הנשמה היא הסגולה. עכשיו. מה זה בגלל הנשמה או בגלל הסגוליות? אני לא הבנתי מה זה בגלל הסגוליות. אז יש שתי דברים שונים. אני אמרתי שיש, הסגולה נמצאת בכל אדם, במדרגות שונות לפי שורש נשמתו. זה הכל. זה מה שאני אמרתי, אינני חוזר בי אפילו לרגע. אפילו אם תלחץ. עכשיו רגע, האם דעת התורה היא כדעת הגל שהמציאות היא השכל? לא. עכשיו, איפה היינו? כן, אני רוצה בהקשר הזה להזכיר את הסיפור המפורסם. שהבאתי אותו מספר פעמים, על הביקור של הרב הלל צייטלין בארץ. זוכרים אותו? זוכר? הרב הלל צייטלין היה יהודי מפולין, שנולד במשפחה חסידית של חסידות חב"ד. אחר כך התרחק משורשיו, אחר כך חזר בתשובה. הוא היה אדם עמוק מאוד, כתב ספרים חשובים, בין היתר, הוא גם ביקר אצל הרב, ביקר בארץ ישראל, בזמן הרב קוק. ביקר, בזמן המנדט, הוא חזר לפולין, נהרג בשואה. והוא מספר שכאשר הוא הגיע לארץ ישראל, הוא ביקר אצל שני גדולי ישראל. הרב יוסף חיים זוננפלד, ראש מה שהיום נקרא נטורי קרתא, ואצל הרב קוק. והוא הגיע לרב זוננפלד, אמר לו, כבוד הרב, איזה יופי, ביקרתי בארץ, אני רואה שהארץ הולכת ונבנית. אמר לו, הרב זוננפלד, איך אפשר בכלל לדבר ככה? כל אלה שבונים את הארץ, הם רשעים, הם מחללי שבת, בועלי נידות, אוכלי טרפות ונבלות. אמנם הרב די יפו, כלומר הרב קוק, מקרב אותם, אבל אני, אגב, למה הוא קרא לו הרב די יפו? כדי לא לקרוא לו הרב די ירושלים, הכוונה. הרב די יפו מקרב אותם, אבל אני לא כן עימדי. אצלי הם חשודים על כל דבר איסור. אמר לו הרב צייטלין, כבוד הרב, אבל בכל זאת רואים שהם בונים את הארץ, זה לא אומר משהו? אמר לו, בוודאי שיש לקדוש ברוך הוא כוונה בזה שהוא הביא אותם לכאן. אבל זה על פי הנסתר, ואנחנו כשיש מחלוקת בין הנגלה לנסתר, צריכים לפסוק לפי הנגלה, לא לפי הנסתר. נכון? כלומר, הוא בדק את הנגע שבעור, ולא את הפנים. הלך הרב צייטלין לרב קוק. אמר לו, כבוד הרב, אני מזועזע, ביקרתי בארץ, כולם מחללי שבתות, אוכלי טרפות ונבלות, וחשודים על כל דבר איסור. איך הוא כותב את זה? כן, בסדר. איפה הוא כותב? ספרן של בינונים, הוא קרא לזה. ספרן של יחידים, קרא לזה, ספרן של יחידים, יש לו ספר. זה בספרייה. יש בספרייה? ספרן של יחידים. ואז הרב קוק אמר לו, תשתוק, איך אתה מדבר, הם בונים את הארץ, יש לנו זכות התשומה, מביאים את הגאולה, וכו' וכו'. אמר לו הרב צייטלין, אבל, כבוד הרב, זה לפי הנסתר. כשיש מחלוקת בין הנגלה לנסתר, הולכים לפי הנגלה. זה הלכה. באופן כללי, כן, זה תמיד הלכה. ענה לו הרב קוק, מה שאתה אומר הוא נכון בכל הדורות, אבל לא בדור המשיח. כלומר, בזמן הגאולה, הפנימיות היא זו שפורצת. נכון? מאיפה הרב קוק לקח את זה? כולו הפך לבן, תארו, זה נגלה.
תורת הנגלה אומרת לך שיש מצבים שפועלים לפי הנפצע, ששופטים לפי הנסתר, נכון? זה? הרב מבדל את זה בתקנה? מה? מבדל את זה בתקנה? כן, זה גם בתקנה, הרב מסביר את זה. לפי זה? לפי התורה שכולו לבן? זה מה שהגמרא אומר. שבדור שכולו חייב, משיח בא, שנאמר, כולו הפך לבן, טהור הוא. את זה אני אמרתי פעמיים בשיעור, עכשיו זה השלישי. אם לוקחים את המצב, נגיד, של אותו הדור, הוא לא כולו לבן, יש לו זכות מאוד גדולה, הוא... בלי כוונה. מצוות צריכות כוונה. אז יש לו אותם אנשים שכן מקיימים. אתה אומר שיש אנשים שכן מקיימים מצוות. כלומר, אתה רוצה פה להסביר, וביום יראות בו בשר חי, יטמע. כלומר, אתה רוצה להגיד, כאשר אותם אנשים לוקחים חלק בהנהגה, אז הם הופכים להיות גורם מזיק. זה מה שאתה אמרת. טוב, עכשיו יש פה שאלה. במידה וכל הסנדרין, אנחנו מכירים סנהדרין, דנו למיטה אדם, משאירים אותו חי. הרב יכול בבקשה להגיד מאיפה זה. אמר לי תמיד חכם שזה לא נמצא בסנהדרין, וכן שאינו ראה זאת אף פעם. שאינו ראה. יש כוונה שלא ראה, כוונה. תשובה, זה נמצא אומנם לא בסנהדרין, אבל מקום אחר. יש על זה דיון של אחד מגדולי הראשונים. הרשבש בספר... קשת ומגן. שם הוא מביא את מאמר חז"ל, אני לא, וכעת לא זוכר את המקור, אבל אחד מגדולי הראשונים מעריך מאוד להסביר, הרשבש, בספר קשת ומגן, את דברי המדרש הזה. בסדר? כך שהוא קיים. אל תדאג. אז אם זה לא בסנהדרין, אז זה במקום אחר. מה קרה? טוב, עד כאן להיום. שלום. כן, מה אתה רוצה?